כמעין באר שאנחנו הקוראים יכולים לשאוב ממנו מים חיים. אז הנה אני רוצה להזמין לבמה של יום יידיש שיהיה פה מסביב מלפני הספרים, שיגיד כמה מילים, סופר. ועכשיו יש לי בעיה, כי אני שמעתי עליך שאולי אתה עכשיו הסופר הכי חשוב בספרות העברית, אבל אני ידעתי שחיים באר הוא הסופר הכי חשוב בעברית. אז אני לא יודע, אבל בגלל שאתם איכשהו קצת משפחה אולי, ויש לכם אותו סבא או אותו סבא רבא, אז לא יהיה פה מחלוקס והכל נשאר במשפחה. רב חיים באר, אנא ממך, זוגה פספור גטוורטר. Vielleicht Gor, Stark, Deinken, Pfarrer, Werther, זה waren מוורטר. היחיד שמבינים איך זה הוא. זה לא אכפת לי. אתם חושבים שאתם מבינים את הספר של משה? זה בעיה, צריך לחשוב. אז קודם כל אני רוצה להודות לכם, ואני רוצה להודות לך מנדי באופן מיוחד, ואני רוצה להודות לשני אנשים או שתי נשים יותר נכון, ליפעת הר-אבן שהייתה עורכת המלווה, ולדני וישנה שהייתה עורכת בפועל. כמי שערך לא מעט ספרים, אני יודע עד כמה האנשים האלה חשיבותם רבה. אני אמשיל לכם משל למה הם דומים. הם דומים, העורכים דומים. איך מייצרים שמן סויה, אתם יודעים? אז אני אגיד לכם, שמן סויה לוקחים קמח סויה, ומקמח סויה זה לא זיתים. איך מוצאים מזה שמן? אז ככה, שופכים על זה בנזין, והבנזין סופח אליו את השמן, ואז יש לנו חומר מגעיל ונורא שהוא שחור משחור, וזה בנזין עם שמן, ואז מחממים לאט לאט את החומר הזה, והבנזין עולה ונאחז בתקרה, ולאט לאט הוא נוטש את השמן, וכשהוא נוטש אותו סופית, השמן שמן והבנזין חוזר להיות בנזין. זה התפקיד של העורך. העורך נכנס לספר כמו בנזין, הוא צריך לנקות אותו, לאסוף אותו, אבל הוא צריך גם ללכת ממנו. וזו עבודה מסובכת שאני מקווה, אני על כל פנים בקריאה לא הרגשתי את הבנזין, וזה דבר בעל חשיבות לא רבה. אני רוצה לומר לכם ככה, קודם כל אני הייתי מתחיל את הרומן הבא. איפה משה? ווס לייפסטה, אבו גייסטה, לאן אתה הולך? מנשק נשק איפה? לא, אתה נשק אחר כך. נשק. זה אתה אמרת, זה השקה של ספינה, אבל זה לא ערב נישוקים. אז ככה, אתה דיברת על הפגישה עם שתי העלמות בחוץ. לדעתי, אל תתחיל להתלבט, יש לך התחלה לספר הבא. תתחיל, זה כמו בקריאת התורה, בשמחת תורה, שמסיימים ספר אחד ומתחילים את הספר הבא, והם אחוזים זה בזה, כמו שמנדי אמר על לוויתן של יונה. אז תראו, האמת היא ככה, האמת היא אני שמעתי רק קריאה של קטע אחד שמשה קרא על הלידה, שהמוות והחיים אחוזים בתוך הרחם יחד, והוא אמר שהוא יקרא גם על מין והוא יקרא גם על מוות. ובעצם הזוהר הקדוש אומר ששלושה קולות הולכים מסוף העולם ועד סופו. כל התינוק בשעה שהוא נולד, כל האדם בשעה שהוא הולך ומתבקש לבית עולמו, וכל הקול שהנחש משמיע בשעה שהוא משיל את אורו. וכל השנים התחבטתי מה עניין הנחש שמשיל את אורו, והיום כיוון שהראש שלי הוא כחול והאורות הכחולים מרזים, אז אתם יכולים להגיד לעצמכם מה זה הנחש הזה שמשיל את אורו וקולו הולך מסוף העולם ועד סופו, ומשה כבר ישמיע אותו. עכשיו, האמת היא שהספר הזה ראוי לקריאה,
כוללת. אני מאוד אהבתי את הקריאה של אוריאן עם ההבחנות וגם הדברים שטלי אמרה. אני אבל חושב שצריך לבדוק את הספר הזה לאור 3 ספרים, לאור קהלת, לאור תהילים ולאור ספר יונה. ספר יונה, האדם הבורח מאלוהיו, ויש לכם את זה גם במעי הדגה שיש כאן, וגם ננבה, וגם הקיקיון, שאלה הם 3 המוטיבים המרכזיים של ספר יונה. קהלת זה אל אלוהים שב הרוח, וסוף דבר הכל נשמע את האלוהים ירא וכו', שזה הסיום של קהלת. והשם כמובן מביא אותנו אל ספר תהילים, ואחת שאלתי מאת השם אותה אבקש וכו'. זאת אומרת, צריך לקרוא את הספר מתוך הקשבה למקורות, הקשבה לתיבת התעודה שהוא צומח בתוכו, ואני חושב שעדיין אני לא יכול לעשות את זה, זה מוקדם, אני עוד לא קלטתי את כל העניין. אני רוצה לומר מי הם לדעתי 2 האבות המכוננים של הספר הזה. גם אם משה יגיד לך שזה לא כך, אבל בעיניי אחד האבות זה הספר של פנחס שדה, החיים כמשל, שהוא בעצם מביא, או הוא העמיד דבר שהוא חשוב מאוד בספרות העברית, וזה ממשיך את ברנר, מושג שאמר בשעתו, עיצב אותו בשעתו מנחם ברינקר, שאמר רטוריקה של כנות. זאת אומרת, אסור לקרוא, דליה, את שומעת, אסור לקרוא את הספר הזה כספר של כנות. כנות זה כלי עבודה רע מאוד. בחיים כנות לא דבר שעובד. אלא מה שעובד זה רטוריקה של כנות. ויש פה רטוריקה של כנות שהספר תודיע להם שאני לא פנוי. בסדר? אז זה עניין האב האחד. האב השני, ואני כמעט הייתי, אני לא יודע אם קראת אותו, אבל אם לא ראוי שתקרא אותו, זה סופר יידיש, גדול סופרי היידיש בעיניי בדור האחרון, וזה חיים גרדה. כולם נשבעים בזקנו, איפה מנדי? כולם נשבעים בזקנו של משה ויזינגר, שבעיניי הוא סופר נחות. ובעיניי הסופר היידיש החשוב באמת זה חיים גרדה. חיים גרדה שכתב יידיש שהיא נקראת כמו עברית ועברית שהיא נקראת כמו יידיש, ויש לו את הספר החשוב מלחמת היצר, צמח אטלס, על המתח שבין אמונה לכפירה, המתח שבין העולמות, שהרצו בשוב הוא הדבר הזה. ויש לנו פה גם את הרצו בשוב אצלך, ואני חושב שצריך לבחון ספר כזה דרך האבות המכוננים. אני חושב שאחד הדברים שעשו עליי רושם, או נתחיל אולי אחרת. אני חושב שטעיתי שלא עשיתי את זה כבר בהתחלה. אני צריך בשם השקיפות להגיד לכם שאני קרוב משפחה של משה, ויש לנו עוד קרוב אחד. איפה אני לא אומר? ישראל. לא, הלך. זה משפחה, ככה משפחה עושה. באים לברית והולכים באמצע לפני שחותכים. שנינו צאצאים של יהודי אחד שבו משה פותח את הספר. ההליכה אל תוך הים, ההליכה אל תוך הדגה, ההליכה, הבריחה. הרי הוא יורד ליפו, יונה הנביא. אז הוא מתחיל את הספר, ולכן ידידנו אומר, בעודי נסחף אל תוך הים פנימה, נזכרתי בסיפורו של סבו הגדול של סבי, רב שי הגדול, שעלה ארצה בתחילת המאה ה-19 בספינה שטבעה כמה קילומטרים מחוף יפו. אז קודם כל לגבי האמת, אז האמת שזה לא היה ביפו, זה היה בעכו. אבל משה כותב שזה היה ביפו, כי הוא צריך את זה בשביל הסיפור של יונה.
וזה סבנו הגדול שמשה בצדק לא הזכיר את שם משפחתו, כי כולם הייתם עושים איזה חייזיק וצחוק, ושמו היה רב שיה ברדקי, והוא עשה הרבה ברדק, רב שיה זה, ואנחנו צאצאים שלו. וכיוון שסבא שלי בא אליי בחלום, אמר, לך תדבר על הספר של משה, לא יכול להיות שלא תדבר על הספר של משה. אז אני באתי לדבר על הספר שלו. אז עכשיו אני רוצה להגיד לכם, יש בספר הזה נגיעה במתח הזה שבין חיים, מוות, לידה, אבל אלה הדברים שהוא יקרא אותם. אבל אני רוצה להגיד, יש פה חוש הומור בלתי רגיל. חוש ההומור, צריך להכיר אותו כדי ליהנות ממנו. חוש ההומור למשל זה השיעור שנותן המומחה לדיני נישואין בישיבה לבחור איך לעשות את זה. אני רוצה, ברשותכם, אני רוצה לקרוא לכם את זה. אולי תלמדו משהו, אולי אתם זקוקים עדיין לעניין, אז זה עמוד 119. למרות שאני דיסלקטי, אני אקרא את זה. אוקיי. רק מדריך מומחה שהוכשר בידי הרבנים מוסר שיעורים כאלה. וחתני הישיבה שבה למדתי היו לומדים תדיר אצל הרב שולמן, אלא שיומיים לפני המועד המתוכנן לי נפטר עליו אביו, וכיוון שישב שבעה לא היה יכול להדריכני. משום כך הצלחתי לארגן לי שיעור אצל הרב אברך אחר שהדריך את חתני הישיבת פונביץ' בבני ברק. אמנם לא מקובל הדבר שבשיעור כזה ילמדו שני תלמידים, כי כתוב שלא מלמדים, אין דורשים בעריות אלא וזה, אז לא ילמדו בשניים. אבל מועד חתונתי התקרב, גרם לכך שצורפתי לשיעור שכבר נקבע מראש, ונסעתי לבני ברק ללמוד את הקודש ואת הוורסיה הפוליביז'אית בעניין. הגם שאני מסופק אם אומנם קיימות שתי אסכולות שונות בסוגיית הלילה הראשון. המבוכה הייתה רבה כמובן, אך הובגה חישמה העיר דווקא על ידי נוכחותו של התלמיד השני. היה זה תלמיד פונביץ', טיפוסי בעל זקן דליל, עיניים חודרניות ופה ממלמל, שאלותיו למדניות כאילו היה מצוי באמצעיתה של סוגיה חמורה. האם אני רוצה להבין את העולם הדתי? איך העולם הדתי מתמודד עם המציאות? הוא לא מתמודד עם המציאות, הוא הופך את המציאות לסוגיה, ואת הסוגיה הוא פותר בלי לפתור את הבעיה במציאות. זה הרי ספר שיש בו ביקורת חברתית נוקבת על העולם הדתי, בין השאר דרך הדבר הזה. הקלו עליי את מבוכתי. לא היה שום דבר מיני אינטימי חושפני באותה הנחיה. המדריך הניח את שתי אצבעותיו. חבר'ה, זה קטע באמת בעל חשיבות רבה מאוד. הנה אלה שתי האצבעות. אתם רואים, אלה שתי האצבעות. ואז הוא פותח את שתי האצבעות כאילו אלה היו רגליה של הכלה. אתם מבינים מה אני מדבר איתכם? המדריך הניח את שתי אצבעותיו, אצבע ואמר לשולחן, כך שציפורניו הקצוצות נגעו במפה הלבנה. שתי האצבעות העומדות סימנו את שתי רגליה הפתוחות של הכלה. האור הרפה לעתים המחבר את שתי האצבעות האלה אישה אל רעותה היה מקום הדגדגן. לפליאתי המפורשת הגה המדריך את המילה הזו ככתבה וכלשונה, ללא כינויים שונים ומשונים שחשדתי שיופיעו. על אותו אור צייר המדריך בעת עיגול קטן והכריז על הדגדגן, ואף תיארו כמין אפון או אפון או אני לא יודע, אני כבר לא זוכר, כן? קטן, ששליימלה כהן, זה היה שמו של החתן הנוסף, הרכין את ראשו ואף כופף צווארו כמין תנשמת העוקבת אחרי תורפה, והצמיד עיניו אל הכתם הכחול שמעל אצבעות המדריך. רגע אחת, השגיאה היא פה נהדרת, המזל שהמגיע לא תיקן את זה. רגע אחת, הדקדקן הזאת הוא לא כחול, אני מבין. זה רק הצבע מהעת,
דגדגן תיקנתי אותו. מחניק איזה צחוק כבוש של מבוכה בתוכי, הוא הביט בי זועם למחצה כמי שמבטל תורה וניסה מטה לדייק בשם, אלא שהגיע לכל מיני הטיות אחרות. אגב, תשימו לב, בעברית המילה הטיות, זה אתם יודעים, הטיות דקדוקיות, נכון? אבל תדעו לכם שבגמרא אומרים על המדעים, אלה שבאו ממדעי, שהם בקיאים בהטיה. זאת אומרת שהם יודעים לשכב עם אישה ולהשאיר, עם פתולה ולהשאיר את פתוליה. אז כשמוישה כותב כאן שהם היו הטיות שונות, אז אתם מבינים שמתחת לפני השטח ואתם שומעים משהו אחר. אז אוקיי, אתם מבינים למה אני באתי לדבר בערב הזה? אני הרי יכול, כמו שעמוס עוז אמר לי, קראתי את הספר שלך בעיניים עצומות, שאני לא יודע אם יש בזה מן המחמאה או יש בזה מן העלבון. אז כאן אני רוצה להגיד לך שאני קראתי בעיניים עצומות לרווחה. זאת אומרת, אני קורא את הספר ואני שומע את הבבואות של הכל. אני שומע את העדבות של הכל שאתה מוליך בתוך הסיפור, ושאתה בעצם מצפה למצוא קוראים שהם יוכלו לשמוע את כל המערכת הזאת, את כל הססמוגרף הזה. וזה קושי, זה קושי, זאת טרגדיה של תרבות. אנחנו נמצאים בליבה של טרגדיה תרבותית גדולה. הטרגדיה היא לא רק שכאן הספרים עומדים ואנשים לא יכולים לקרוא אותה. גם הספרות העברית מהסוג הזה, עוד מעט אי אפשר יהיה לקרוא אותה. אז אוקיי, נגמור את ההדרכה, כן? אלא שהגיע לכל מיני הטיות אחרות כמו הדקדקן, הפתקתקן, וכולי המדריך, רב מנדל ויינברג, שזקנו קצוץ, קומתו דקיקה וארוכה, חולצתו בוהקת בלובנה ומגועצת למשעי, וכיפתו השחורה מונחת בחציפות קלה על קרחתו. לא בחציפות, בחציפות, כי זה המושג הישיבתי שאתה כותב. הרי זה מה שכתוב, בחציפות ולא בחציפות, כן? בחציפות, איפה אנחנו? עבור אלטני ואיפה אנחנו אוחזים. חייך אפור והמשיך בהסברה, ועדיין ראשו של שלמה לכהן תחוב בחיבור אצבעותיו. אחר כך התחיל להשתמש בפעלים ששנים לא גלגלתי על לשוני, וספק אם הם מוכרים למי שלא למד משניות מסדר זרעים. הוא דיבר על המולל כחלק מחובת הגבר, ודומני שלקראת הסוף הופיע גם הדאיש, הדש, כן, שלמה לכהן התקשה בסדר הפעולות, והיה חייב לשוב ולברר אם המולל זה קודם המייסה ודווקא הוא אחריו, ואז ניסה להרשים את המדריך בכך שיצר כאן את הלוגיקה המפורסמת של הפלפול הישיבתי שיש צווי דינים. אתם מבינים אותי? כלומר, שני חלקים במצווה, אחד הוא מעשה המילול עצמו והשני הוא הבעילה. אחר כך עכשיו לטעון שמעשה המילול אינו חלק מן המצווה אלא הכנה למצווה. מנדל ויינברג לא התרשם מדבריו, ונראה שכבר צבר ניסיון רב באותם התלמידים שבהלתם כה גדולה מהסבריו עד שהם הופכים בדבריו כאילו פירש כאן את שיטת הרמב"ם המוקשה. לא צריך לעשות כל כך הרבה לומדס. נזף בו בשפה רכה ובטוב לב. אחר כך הבהיר שכל החובה היא לענג את האישה ואסור לשכוח זאת תוך כדי המצווה. אבל איך אפשר לדעת אם היא מעונגת מהמייסה עצמו או מעצם קיום המצווה? ואני משאיר לכם, תאמינו לי, אני לא קראתי כבר מזמן קטע כל כך מענג, כל כך הומוריסטי, כל כך קטע שנוגע, הייתי אומר, בתשתית המעשה של הספרות העברית לדורותיה. הספרות העברית, אצלנו יש מושג לדורותיה, אני מאוד מאוהב בדורותיה הזאת שהספרות העברית נמצאת שם. זה מתחיל בתנ"ך, וזה עובר דרך חז"ל, וזה מגיע עד יל"ג, ומיל"ג זה עובר לברנר, ומברנר זה עובר לביאליק, ומביאליק זה עובר לעגנון, ומעגנון זה עובר לזה ועובר לזה, והגיע עכשיו
לתחנה אחת האחרונות שאני מכיר, זאת התחנה של משה, ומתקיים בו: משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, ויהושע לזקנים, וזקנים לאנשי כנסת הגדולה. ותראו, אמרו חז"ל, נמשלה התורה לכדור של בנות, כי כתוב דברי חכמים כדורבנות. מה זה כדור של בנות? זה שמוסרים מאחד לשני. משה קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע, יהושע לזקנים, זקנים לאנשי כנסת הגדולה, עד שבא מוישה והכניס גול. תודה רבה. בסדר, מויראי, רבויסאי, גבירויסאי, חשובויסאי. עכשיו אנחנו ניקח קצת הפסקה, נוכל לחשוב על כל הדברים ששמענו וגם על הצלילים, וננסה מה שנקרא מינגלינג, זאת אומרת ניקח כוס ביד ונשוחח אחד עם משנהו ונכיר אחד את השני וכו' וכו', ואחרי זה עוד יהיה לנו קצת מוזיקה ועוד נשיר ונחגוג אז זהו, viel sich in daheim, 13 חרים, מקטופשטיין, sitzen, tun, wo sie will. אנחנו בעוד איזה רבע שעה, 13 דקות, אנחנו נמשיך הלאה עם עוד כמה קטעי קריאה ועוד קצת מוזיקה ושירים, ונשמח על זה שאנחנו פה ושהספר פה עדיין לפסח? אין דין. כן? מוזיקה.